בו בבסרה דף עין דלת. אנחנו מתחילים שש שורות בסוף העמוד הקודם. יש לנו כאן סימן. כאפרד התחילתי טרקתי אקרה ולסמתי. זה סימן שכל הסיפורים שמספר כאן הרבי בבא חונה כשהוא הלך עם אותו תאי. ואומר הרבי בבא חונה זימנך להווה כועזלין במדברה. הלכנו במדבר והתלוויו יהיה באדן ההוא תאי. אומר הרשב"ם סוחר ישמעאל. דבש שוקיל אפרה ומרח לי. היה לוקח אפר ומריח על פי האפר. ואומר, האוכל לדוכתפלן, זה הדרך למקום פלוני. האוכל לדוכתפלן. אמרין עלי, כמה מרחקים למימיה? כמה אנחנו רחוקים מהמים? ואמר לן, אבו לי אפרה. יבין ללו ואמר לן, תמנה פרסה, שמונה פרסאות. תנינן ויבין עלי, שוב פעם נתנו לו להריח. אמר לן, דמרחקינן, תלוסה פרסה. שלוש פרסאות. אפרי סלי. הפכנו לו את האפר לראות אם הוא מזהה ולא יאכיל לסלי. לא יכלנו לנצח אותו. זאת אומרת, הוא היה מומחה. אומר לי, תואח ולכו מתי מדבר. אלה, מעם ישראל שמתו במדבר. אז לך זיתינו ודמו כמן דמבסמה. הם היו נראים כמו שטויי יין. וגנו הפרקיד, שוכבים ככה על הגב. ואב הזקיפה ברכי דחד מנהג. הברך של אחד מהם הייתה זקופה. ונכנס תחת הברך, ואיל תאייתותי, אותו סוחר ישמעאל נכנס תחת הברך שלו, ואיל תאייתותי ברכי קירח יפגמלה, וזקיף הרומחי, כשהוא רוכב על הגמל, ועוד הרומח שלו זקופה, ולא נוגע בי. פסקה חד קרנסה נתחלת על אחד מיני, וחתכתי פינת תחלת של אחד מהם, עוד מעט נראה למה, ולא אבי מסתגלה, לא, הבהמה שלנו לא הצליחה ללכת. אמר לי אותו סוחר, דיל משקל תמיד עם עיניו, אולי לקחת מהם משהו, האדרה, תחזיר. דגמירה, יש לנו מסורת, דמן, דשקל, מידי מידיו, לא מסתגלה, לא יכול ללכת. אז להדרתיו, הלכתי והחזרתי, ועוד לא מסתגלה, והצלחנו ללכת. כי התוי לקמד הרבנן אמרו לי, רבי בברכונה, כשכתוב רבי, הכוונה רב אבא, זה כמו קיצור. הרשב"ם נותן דוגמה, כמו רבינה, זה קיצור של רבי אבינה. אמרו לי, כל אבא חמרי, כל אבא הוא חמור, וכל בר בר חונה סיכסה, הוא שותה. זאת אומרת, אתה שותה. למה הלכסה עבד את האחי? למה חתכת לו את הקרן? למי דאי כבית שמאי כבסילה? רצית לראות כמו מי פוסקים הלכה. האם כמו בית שמאי שצריכים לטיל ארבעה חוטים בציצית? היינו ארבע כפול שניים שזה שמונה, כמו שאנחנו נוהגים היום. או שלוש חוטים שהם שש, כמו בסילה. בשביל מה היית צריך להביא היבוי לכו למים נחותים? היית צריך לספור את החותים ולמים נחוליות? טוב, המשך הסיפור, אמר לו תאח ולכו הר סיני. בוא נראה לך את הר סיני. אז לחזוי דהדרלי אקרבה, מסובבים אותו אקרבים, וקיימה כי חם רכיברתם. הם עומדים כמו חמורים לבנים. שמעתי בת קול שאומרת, אוי לי שנשבעתי. ועכשיו שנשבעתי, מי מפר לי? כפי שנראה בהמשך, השבועה הזאת הייתה, על הגלות, אוי לי שנשבעתי להגלות את ישראל. ומי יפר לי? כי התוי לקמי לרבונן אמרו לי, כל אבא חמרי, כל אבא חונה סיכסה, היה לך לומר, מופר לך, מופר לך. ולמה הוא בעצמו לא אמר, והוא סבר דין שבועת את המבולו, אז הוא יפר לקדוש ברוך הוא את השבועה, ויהיה מבול. רבנן, אם כן, שזה היה מבול, אוי לי למה? אז ודאי שזה בגלל צרתם של ישראל, כמו שכתוב, בכל צרתם לא צר. אמר לו, תואח ולכו בלו את הכוח. איפה שבלויים, אלה ש נבלעו בבליעת קורח. חזוי תרי ביזה. ראיתי שתי בקעים ואבו קומפקי קוטרה. היה יוצא מהם השם. שקל גבוה ודאמרי חתכת צמר. והמשיני במאיה טבל אותה במים שתהיה לרטובה מאוד. ודעציתי בראשו דרומחה. שם את זה, נעץ את זה בראש הרומח. והי לאוסו מכניס את זה בתוך הבקעים עם האשם. וכי אפי כשהוציא בחזרה את הרומח ואחרי חיכרוכה. אמר לי הצית. מה שמע? תקשיב מה אתה שומע. ושעמיד אבו עומרי, משה ותורתו אמת ואין בדיים. אמר לי, כל תלת עניוי ממהד עלו גאונם לאוכל, כבשר בקלחת. כל ראש חודש, אומר השבם, מסובב אותם הגיהנום לפה, כמו הבשר שמסתובב בקלחת בסיר. ואמרי אוכל, כך הם אומרים, משה אמת ותורתו אמת ואין בדיים. אמר לי, תואח ולוחות, המקום הזה יחד הנשקה, הרי ורקיה הדודת, שהקרקע והרקיה נושקים אחד לשני. שקלתי לסלטוי, נקחתי את הסל שלי, התנחתו בקוותי דרקיה. בחלונות, היו שם כאלה חלונות ברקיה.
עד אם הצליני, עד שגמרתי להתפלל בעיתה, חיפשתי את הסל ולא אשכח איתו, לא מצאתי. אמין אלה היא כגן ואוכל. אמרתי לו, אותו סורר יש פה גנבים. אמר לי, לא, זה לא גנבים. היי, אמר לי, היי, גלגל דרקי יהוד הודר. גלגל הרקש למסתובב, אז הגלגל המשיך הלאה. מה תעשה? נתר עד למוח או אוכל, תחכה כאן עד מחר, ומשכחס לו. רבי יוחנן משתואל. רבי יוחנן סיפר, עכשיו הולך סיפורים של רבי יוחנן. עד עכשיו היה רבי בבחון. זיב נחלה וכזים בספינטה וחזין הנה הוא קבר, ראינו אותו דג דאפקי לריש ממאי. הוציא את הראש מהמאי. ודמיין עיני כתרי סיהרה. סיהרה זה הלבנה, כמו שתי ירחים. ונפוץ מים מטרתי זימי. יצאו מים משתי הנחירים שלו, כתרי מברד סורה, כמו שתי הנערות הגדולות של סורה. רב ספרי משתואל, זים נחלה וכזיני בספינטה וכזיני נאו קברי, ראינו אותו דג דאפקי לרשם ימי. ואבל עיקרון היה לו קרן, וחקי קלי ענו בריו קלו שבים, והבין את לס מאו פרסה. אני גדול 300 פרסה, או שאני מגיע ממרחק 300 פרסה, והזילנה לפומד הלוויתם, אני הולך ישירות לפיו של הלוויתם. אומר רבה שיהו, איזה דיימר, זה איזה ים. השבא אומר, כל בעל חי שיש בים, שיש ביבשה, יש בים, חוץ מחולדה. דבחישה, שהיא חופרת עם הקרניים שלה בקרקעית הים. והיא לא קרנה. אז כן, הבאנו את רב ספרי, כי הוא גם כן סיפר סיפור על דג שהוציא ראשו מהמים. חוזרים לרבי יוחנן, רבי יוחנן משתועזים, נחלה וכזילים בספינטה. הלכתי בספינה וכזילים נהו קרטיליסה. אותו ארגז דאב הוא קומיק בבו אבנים טובות ומרגוליות. והדרלו מיני דקב ודמיק קרשה. סובבו אותם מיני דגים שנקראים קרשה. נחית בר המורה, לעשוי, ירד איזה שחיין אחד מומחה להביא את הארגז. ורוגש, הדג הזה, רגש קם עליו, זאת אומרת, ובוא אלה שם תלעתמי, רצה לחתוך לו את הירך. מה עשה השחיין הזה? ושוד הזיק את החלה, השפריץ חומץ, ונחת, אז הדג ירד. הדג ברח, ואז השחיין הזה ירד. נופג בת קולה, אמר לה, מה היטליחו בעד הקרטליסי דדוויסו דרב חנינה בן דוסה, מה אתם מוצאים מהארגז של אשתו של רב חנינה בן דוסה, שהיא עתידה, דעתידה לשדיה, תחלת בו לצדיקה, לאל מדוס. נטיל בה את התחלת לצדיקים לעולם הבא. רב יהודה הינדואה, מביאים כאן בצד, שרשי בקידוש אומר, שבא מארץ קוש. משתואל, הוא סיפר, זים נחלה ואזלים מספינטה וחזינה נאו אבן טובו, ראינו אבן טובה דה ועדיר לו תנינה, סובב אותה תנין. נחית בר המורה לעשויים, ירד איזה שחיין אחד להביא את האבן, עד את תנינה, קרובו אלה מבלע לו לספינטה, רצה לבלוע את הספינה, עד את פשקנצה, פשקנצה רשבם אומר, עורב נקבה, פסקל הרי שקטעה לו לתנין את הראש. התהפיכו מה ואב דומה מרוב דם שיצא מהתנין הזה. עד התנין לחברי. שקלה לקח את האבן טובה וטל ילי וחויו. שמה לתנין הראשון שנהרג והוא קם לתחייה. הוד הרוסה קובוי בא לו לתפינט. איזה ספינט? עוד פעם רצה לבלוע את הספינה. הוד הרת את ציפרו, הגיע איזה ציפור. פסקל הרי ש... עוד פעם חתכה לו את הראש. אז ירדנו שם, ירדו שם מהספינה, שקלו על האבן טוב ושדיעו לספינת, שמו את האבן הזאת בספינה. רצו לעשות ניסיון אם זה יכול להחיות מתים. הבו הנה ציפורם מליחי ועדן, היו שם ציפורים מלוכים. הותבינו עליו, שקלו רו, ופורחו לו בעדו, הם עפו ביחד עם האבן הזאת. תונו רבונו מעשה ברב לזר ורבי שועה שובעים בספינה, והיה רב לזר ישן. ורבי שועה נאור, נזדעזע רב ישועה ונינל רב לזר. אמר לו, מה זה יהושע מפני מה נזדעזעת? אמר לו, מאור גדול ראיתי בים. אמר לו, שמא עיניו של לוויתן ראית? דכתיב עיניו כאפפי שחר. אמר רב אשי, אמר לי, הונה בנתן זיו נחלה וכזילה במדברי. ואבוי אטמא דביסרא באדם, השמה, ירך של בשר, ביחד איתנו. פתחנו את הירך הזאת ונקרינה, הוצאנו משמה את כל החלב, את כל הגיד הנשה, כל מה שאסור לאכול. ואנחנו נעיס ושמנו את זה על הסבים. עד המייטינן, עד שחזרנו, עד המייסינן ציווה, עד שהבאנו עצים, חול המטמא. נתחברה בחזרה הירך הזאת, ותבינן, צלינו שם את הבשר.
כי הדרן לבשר התריס היה אחרי שעתך, הבינה לנו, חזינה לנו, גומרד אבו קומנחשה. ראינו את אותם גחלים שהם עדיין לא חשות. כי הסולק המידע הממר אמר לי, ההוא יזבא, אתה יודע איך קוראים לו? סמטרי אבי. הוא מחבר שניים, יש לו זקולה לחבר. לכן הוא חיבר את הערך הזאת. אנו, גומרי, זה של עץ דריתמיה, הוא של עץ רותם. דורשת הגמרא, ויברא אלוקים את התנינים הגדולים. אך יתרגמו ארזי לדיימה, רעימים שבים. רבי יוחנן אמר, זה לוויתן נחש בריח, ולוויתן נחש הקלוטון. שנאמר, ביום ההוא יפקוד השם בחרבו הקשה, וגומר, שם כתוב ששתי נחשים, לוויתן נחש בריח, ולוויתן נחש הקלטון. סימן, כל שעה ירדן, שלוש מימרות. אומר רבי יהודה מרב, כל מה שמראה הקדוש ברוך הוא בעולמו זכר ונקבה בריאה. אף לוויתן נחש בריח ולוויתן נחש הקלוטון זכר ונקבה בריאה. ואלמלא נזקקים זה לזה, מחריבים כל העולם כולו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? סירס את הזכר והרג את הנקבה, ומלאכה לצדיקים לעתיד לבוא. שהם יאכלו מהבשר שלה, שנאמר, והרג את התנים אשר בים, ואף בהמות בערי א'. בהמות בערי א' זה גם כן סוג של בעל חי כזה שנקרא בהמות בערי א'. סליחה, ואף בהמות בערי א' זכר ונקבה בריאה. ואלמלא נזקקים זה לזה מחריבים כל העולם כולו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? סירס את הזכר. וצינן הנקבה, ושמרה לצדיקים לעתיד לבוא שנאמר, הנה נא כוחו במותניו. הכוונה כוחו במותניו זה זכר, שאף פעם לא הוציא זרע. ועונו בשרירי בטנו זו נקבה. שואלת הגמרא, אתם נמי לסרסה לזכר ולצנן אל הנקבה. למה בלוויתן אמרת, אמרנו למעלה, הרג את הנקבה, שצנן אותה. עונה הגמרא, דגים פריצה. אז מה? אומר השבם, למה סירס את הזכר? כדי שלא יזדקק לשאר דגים. הנה מה, שלא יהיה לו צער תאווה. עכשיו, דגים פריצה, מה פירוש דגים פריצה? אז לא יעזור להם הצינון. או שיבוא על דגים אחרים, משהו כזה, או שסתם יהיה לו צער. שאתה מראה ולהבי דיפרה. למה לסרס את הזכר ולהרוג את הנקבה? אולי הפוך. היא באה איתה עם הנקבה מליחה מעלה. נקבה שממליחים את הבשר שלה זה טוב. היא באה איתה עם הכיוון, דכתיב לוויתן, לוויתן זה יצרת לשחק בו. בעד הנקבה, לאו אחר, זה לא דרך ארץ. לכן, השאיר את הזכר. שאתה מראה, אתם נמי למלחה לנקבה, גם בהמות בערי אלף שהמלחת הנקבה. אומרת, אמרה, קברי מליחה, דג מלוח, מעלה. ביסרי מליחה, לא מעלה, זה לא כזה מוצלח. ואומר רבי יהודה אומרה, מאמרה שנייה שלו, בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברות את העולם, אמר לו לשר של ים, פתח פיך ובלה כל מימות שבעולם, כדי שנראה יבשה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, די שעמוד בשלי, עם כל הנערות שאני בולע. מיד בעט בו והרגו, שנאמר בכוחו רוגע הים ובתבינתו מחץ רעב. אומר רבי יצחק שמע מינו שרו של ים רעב שמו, ולמלא מים מכסים אותו, את השר הזה. אין כל בריאה יכולה לעמוד ברחו, שנאמר לו יראו ולא ישחיתו וחלה קודשי. ומלא הארץ דע את השם כמים לים מכסים. מה זה מים לים? הים זה גם מים. אלא, אל תקרא לים מכסים, אלא לשרה של ים מכסים. מאמרה שלישית, ואומר רבי יהודה, אמר רבי ירדן יוצא ממערת פמיאס. זה מערה בצפון, שנקרא בניאס. תניא למה אוכל ירדן יוצא ממערת פמיאס. הוא מהלך בימה של סיבחי, אומרים שזה אולי ים החולה. הוא בימה של טבריה, מתגלגל ויורד לים הגדול. הוא מתגלגל ויורד עד שמגיע לפיו של לוויתן, הוא שותה אותו. שנאמר יבטח כי יגיח ירדן אל פיו. מתקיף לרוב וברור לה, הפסוק הזה יבטח לא נאמר על הלוויתן, היי בבהמות בערי א' כתיב על הסוג בהמה הזאת, אלא אמרו וברור לה, אם מתי בהמות בערי א' בטוחות. מבואר כאן של עתיד, הקדוש ברוך הוא יעשה מלחמה בין הלוויתן לבהמות בערי א', ואת שניהם הוא ימלח לצדיקים, הוא ישחט לצדיקים. אז מתי בעמוד בערי א' בטוחות? בזמן שמגיע ירדן לפיו של לוויתן, סימן שלא עומד לבוא עליהם איזה ריב, איזה מלחמה עם הלוויתן. עד כאן דף ע' ד'.